אני רוצה לדבר בסרטון הזה על מכונת כביסה קונסטרוקטה, או בו סימנס, לא משנה, אבל תוצרת גרמניה, שיש שם שלוש בולמים שניתנים להחלפה, ושכן שווה להחליף את הבולמים האלה, כי זה מכונות מאוד מאוד יקרות, וזה בולמים שניתנים להחלפה. איך בעצם יודעים בדרך כלל שהבולמים לא תקינים, אז הם דופקים בדרך כלל בסוף הפעולה או בתחילת הפעולה, זה נותן בומים כאלה. איך אתם יכולים לדעת שאכן באמת הבולמים לא תקינים, ולמה כדאי להחליף אותם בזמן? אז אני, מה שאני עושה, אני נותן תנודה וממש פשוט, ממש כמו שאני מכדרר כדורסל, אותו דבר, בקלות רבה אני מצליח להזיז את כל הטוף כלפי מטה ולמעלה, ושומעים את הטקטוקים האלה. אז אם אני מצליח להזיז את זה בכזאת קלות עם היד, מה קורה אם יש שם כביסה ממש 8 קילו מלאה עם מגבות? פשוט הטוף מתחיל להשתולל. מה שקורה במכונות המאוד יקרות ומאוד חשובות האלה, זה שהדוד, זה המעטפת של הטוף, יכול לתת בקלות מהתנודות במעלה למטה מכה בכרטיס והלכה המכונה. אז אני מציע שאם אתם מזהים, והמכונה כמובן מעל 7-8 שנים, בטוח שהבולמים חלשים, מציע להחליף את זה לפני שקורה משהו. כמובן לראות, לסובב את הטוף, לראות שאין איזשהו רעש מיוחד או אין איזשהו חופש בטוף, אם הכל הולך חלק. אני כן באופן אישי מעדיף להחליף פה בולמים מאשר להחליף מכונת כביסה חדשה, כי מכונות האלה תוצרת גרמניה הם בסביבות 3,000 פלוס, 3,500, וכן שווה להחליף בולמים. אם אתם רוצים ואתם נמצאים באזור שירות שלי שהכל נמצא מתחת לסרטון, אתם מוזמנים להיכנס לקישור למטה ולראות באיזה אזורי שירות אני נותן שירות, ואשמח לתת לכם שירות. מעבר לזה, כמובן לא לדחוס כביסה, לא לעבוד עם מהירויות שחיטה שהן גבוהות מדי. במכונה הזאת כאילו 1,000 זה מקסימום, אז זה לא יותר מדי, אבל אם יש 1,200, 1,400, מומלץ לעבוד פחות מזה, וככה לשמור על הבולמים לאורך זמן. זהו, אם אתם אוהבים את הסרטונים שלי, אתם מוזמנים לעשות לייק לסרטון, להצטרף לערוץ, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. להתראות.